אני, ברגשה שלי, יש במקלחת יערות משהו שהוא באמת שונה. אפילו מליקוט ומטיולים בטבע פראי, יש פה משהו שונה. אני אקרא להם... כן, רגע. בבקשה. אם תוקף אתכם בשניות אלה בלבול קל, זה בסדר. לא בכל יום מראים בטלוויזיה אדם מיילל כמותן ברצינות תהומית. אבל זו הדרך לאסוף בחזרה את משתתפי סדנת מקלחת היערות. אז ברוכות הבאות, ברוכים הבאים לסדנה ספונטנית של מקלחת יערות. אני אשמח שנתחיל בסבב קטן, שכל אחד יגיד את השם שלו, וממש בכמה מילים, איזשהו צליל שהוא אוהב. של דגונים ועונת החיזוק שלהם. הצליל שאני הכי אוהב זה צליל של מדורה. שקט כזה בין גלים שמאוד מאוד תפס אותי. זה קצת כמו יונה, זה ממש כזה... אחרי שאני עושה כלים במטבח, בקיור, אז... ומוציאה את הג'יפה מהזה, ואז עושה כזה מין... בבקבוקים של סודה למיניהם, את הצליל של הפתיחה, שיש את הציסה ואת כל הגזים שיוצאים. גם לשתוק זה אחלה ואין לנו בעיה עם זה. מקלחת יערות זה משהו שעוסק בקשר שלנו עם עם הטבע, שהוא פשוט משהו שקצת עבד. יש? כן. יש לי קוצים בתחת. תרתי משמע, אגב. אני ליאור בנטור, אני אקולוג בהשכלה שלי, במקצוע שלי, ומדריך סדנאות בטבע. סדנאות מקלחת יערות. עכשיו מגיע השלב שבו אני שואל מה זה. אני מניח שתמיד אנשים היו יוצאים, מתרחקים קצת, יוצאים לטבע, ובצורה המודרנית של זה, זה מגיע מיפן. כשבשנות ה-80 מתחילות המון מחלות שקשורות לאורך החיים המודרני. וטיול כזה בטבע מציל אותי מהמחלות האלה? אז באמת ביפן הם גם התחילו את זה מההתחלה עם המון המון מחקר. מחקר שמודד את המצב רוח שלך לפני ואחרי טיול כזה בטבע. וראו שכן, ליחחת כזאת, היא משפיעה ואפילו האפקט נשאר לפעמים חודש קדימה. היפנים קוראים לזה שינרין יוקו. זו יצירת קשר עם היער ושאיפה של האטמוספירה שלו. גם במחקרים חדשים יותר, מי שביקרו ביערות במשך שעתיים בשבוע, דיברו על שיפור הרווחה הגופנית שלהם, על שיפור הרווחה הנפשית, אפילו החברתית. שינרין יוקו can reduce blood pressure. שינרין יוקו can reduce the stress hormone. אנחנו חיים בעידן שבו הכל קורה מהר מאוד. מהארגונים בבוקר, דרך הפקקים בדרך, המרוץ בעבודה, הפקקים בחזרה, הארגונים בערב. זה גלגל בלתי נגמר של מציאות שלא פוסקת. כמעט אף פעם אין לנו רגע אחד של נחת, וגם אותו כנראה ננצל למסך הקטנטן או הקטן או הגדול, וגם שם הכל ירוץ בקצב מהיר. ובחיים האלה יש המון לחץ. זה איזידור סגל. איזידור זה קדוש קתולי. הוא שף, בעל מסעדה, יש לו פוד-טראק, קייטרינג. שוטף כלים לפעמים. גם ילדים וזוגיות יש. ובקיצור, החיים שלו די עמוסים. איך הלחץ הזה משפיע עליך? חוסר שינה. המון חוסר שינה. התקפי חרדה שהם לא נשלטים, כאילו, זה לא שהם לא נשלטים, אתה אשכרה יודע שהם הולכים להגיע. הולך להגיע חשבונות, או להגיע טלפון מספק, אתה כבר בהתקף חרדה עוד הרבה לפני. שוריסו ל-54. הרמה של הסטרס היומיומי שלך הוא גבול לשיגעון. ואיך המקלחת יער הזאת נכנסת לתמונה? אמרו לי שזה ירגיע. באתי! בא! איפה אתה? הנה, באתי!
הראשונה, ההנחיה היא לשים לב למה שבתנועה. כל יום הולכת בטבע עם הכלבים שלי ועם פודקאסטים או מוזיקה, וההבדל בין המוזיקה שקורית כאן ועכשיו, בין אם זה ללכת ככה ולשמוע את העלים, ובין אם זה מה שקורה בטבע, הוא פשוט גורם לאיזשהו רוגע מדהים. אני ממש מרגישה שהעונות במוח שלי אומרות תודה. צריך ליהנות מהטבע, אבל אני לא צריך להתמסר לגישה. למה? כי הגישה היא מאוד רוחנית כזאת. והטבע גם ככה יש לו איזשהו רוחניות משלו. אבל יכול להיות שבאת קצת ציניקן מדי? לא, ממש לא. אני מאוד מנסה. בוא ננסה עוד. יאללה, נפלך. אני רוצה להביא תחושה של וולקאמינג, של חוסר מאמץ, של שקט, של איטיות, להכניס את האיטיות מהרגע הראשון. ואז אני סומך על דברים שיקרו, אני סומך על היער וסומך על ההנחיות, ואז אין עליי המון לחץ. בשביל מה אני צריך את השם הזה, מקלח הטבע? אני יכול פשוט לעשות מסלול ולצאת לטייל. אולי אפשר להגיד שזה כמו ההבדל בין ללכת לשיעור יוגה של מורה טובה, שהיא באמת חיה את זה, לבין לעשות מתיחות בבית או לעשות מתיחות תוך כדי שאתה... שניהם טובים, שניהם יועילו לך ושניהם אתה תקבל חלק מהבנפיטס. אבל יש הבדל. כל נשיפה, להרגיש איך הגוף קצת שוקע לכיוון האדמה. אפשר לשים רגע לב למגע של הרוח, לעשות לזה מקום, לתחושה הזאת. איך זה מרגיש? אתה יודע, אני מדמיין אנשים יושבים בבית ורואים את הסיטואציה הזאת. זה עלול לראות כמו איזה חר תחת גדולה. נכון, יכול להיות. אתה אפילו לא מנסה להתווכח איתי. אני לא צריך... תראה, אין לי מה להתווכח. אני חושב שיש בטבע משהו שאנחנו גורם לנו להרגיש בנוח, ומעבר לזה יש משהו של השראה. אם עכשיו אני ואתה הלכנו משם לפה ודיברנו, או הלכנו מהר, או היינו עסוקים, לא שמנו לב כמעט לכלום. עכשיו, אם שוב נעשה את זה בהליכה איטית, שקטה, נינוחה, במצב רוח רגוע, פתאום נגלה מיליון דברים שלא שמנו לב אליהם. היופי מסביבנו הוא... יש הרי רק בעלי הקטן הזה, שאני מרים פה, העלי המת הזה, יש בו אין ספור נימים ובליטות וכתמים, ויש בו המון המון יופי. אנחנו יכולים להסתכל על הטבע כמשאב, כמשהו שאפילו אני יש לי רצון להזין אותו, לתמוך בו, לשמור עליו. הנה הנמלה עכשיו ניזונה ממך. אתה לא תעיף אותה? זה לא משנה לי. אני יכול רגע להתרכז ולהרגיש איזה תחושה זה עושה לי. אני יכול להסתכל על זה כסוג של קשר. אתה עכשיו בקשר עם הנמלה? כן, כן, היא עדיין פה. אני לא אהיה אבוד בעולם. אני לא ארגיש אבוד בעולם. בגלל שעשית פה 200 מטר בשבילים? בגלל שאני... מרגיש מחובר, ושלפעמים כל התמיכה שאני צריך נמצאת בקריאה של ציפור. אני חושב שאני יכול לקנא בך, כי זה, אתה מתאר פה שקט נפשי אסטרונומי. שלומך. רגוע. כן? כן. פחות סטרס באמת? כן. האם הצלחנו להשתכנע שהדבר הזה, מקלחת יערות, ומה שישנה את החיים שלנו?
לא בטוח. גם לא בטוח שנצליח למצוא את הזמן, או אפילו את הרצון לסדנה שכזאת. רגע שאתה נמצא עם עצמך בטבע, הטבע יודע איפשהו לסדר את המחשבות. אבל מה אם לא נעניק לזה שם מפוצץ, או נתבסס על תרבות עתיקה או מחקר חדש? מה אם רק נקרא לזה בשם פשוט? טיול, הליכה בטבע, ביקור בים. כנראה שבכל זאת נרגיש מעט שונה אחרי. אולי עם קצת יותר אוויר לנשימה, והרבה פחות לחץ. וזה, זה מצב צבירה ממש לא רע להיות בו. נשמע רוחני וזה והכל, אבל בתכלס זה לא סתם. זה מביא, זה משהו אחר. חיבור שלי עם הטבע הוא כיף, הוא חיבור. באמת חיבור טוב.